רמלה ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן ושצופה בשיעור הזה בבית, בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילדי מיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, בעזרת השם יתברך לבקשת uh, מזמינת הערב, הצדיקה, שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת האימא, מה השם? איך? רונית, רונה, בת זוהר. רונית, יונה. רונית יונה בת זוהרה, זוהרה. נשמתה תהיה צורה בצרור החיים, גן עדן עליון <אד> <אל> אמן <אד> ואמן. <אד> קהל קדוש, המשך ישיר לשיעור אתמול בראש העין, שהיה המשך ישיר לשיעור בקריית ים על מעלת הצניעות, מעלת הקדושה, הטהרה והצניעות, במיוחד בלבוש. אנחנו ממשיכים כאן היום ברמלה, את הסדרה המיוחדת הזו, מתוך ספר מיוחד. מתוך פרק מיוחד, פרק, פרק ח', בגדי מלכות, איך אמור להתלבש מלך, בן של מלך, בת של מלך, וכל מי שעוקב אחרי הסדרה המדהימה הזו, אז באמת עוקב אחרי סדרה מסודרת, מחכימה, במיוחד במיוחד, מקדשת, מצניעה ומתארת. ממשיך פה הספר וכותב, כדי לזכות בנחת, עלינו להרחיק מקהל ישראל כל שמץ של חוסר צניעות. והרי מזהירה אותנו התורה במילים האלה כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך והיה מחניך קדוש ולא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. אומרת התורה בספר דברים כ"ג אה, בפסוק ט"ו אומרת התורה ובדיוק לפני השיעור הייתה לי פה שיחה עם אישה מאוד יקרה על מה שהיא עוברת עם הבת שלה. ואני אומר, אם רק היינו לוקחים את הפסוק הזה, רמלה, והיינו מייחסים לפסוק הזה חשיבות שבעצם לא רק כל התורה היא קודש קודשים וספר דברים, הוא הסיכום של הקודש קודשים מתוך חמישה חומשי תורה, אלא אחד הפסוקים היקרים ביותר בספר דברים, זה הפסוק הזה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם אתם רוצים להגיע לנחת בחיים, אם אתם רוצים להגיע לשלווה בארמונותייך, אם אתם רוצים איזשהו מתישהו, באיזשהו מקום, להגיע למצב שבאמת באמת יש לכם כבוד, אתם מכובדים, אתם לא אמורים להיות אנשים מבוישים, ושלא יביישו אתכם הילדים, או לא תביישו את עצמכם בחיים, לא תגיעו לרמה של חס ושלום דאגות, דאגה, דאגה כזאת או כזאת. אומרת התורה הקדושה, כדי לזכות בנחת שעליו דיברנו בפרקים הקודמים, שזכתה כס אם המלכות, שהייתה רות הצדיקה, רות המואבייה, רות הגיורת, שבזכות צניעותה וקדושתה והערך הגדול אצלה, שראה בה קודש הקודשים, בועז, השתבח שמו לעד, אמר אם יש כזו בושה, אם יש כזה כבוד, אם יש כזו צניעות, אני רוצה בה. וכמו שאמרנו בשיעור האחרון, מזה יוצא עובד על שם עבד השם, ישי, שהיה מתנת השם. מזה יוצא ישתבח שמו לעד, יוצאים רק קדושים וטהורים. מזה יוצאים דוד המלך, עליו השלום. מזה יוצא שלמה המלך. מזה יוצא רק טוב. ממי? ממי ששמרה על הקדושה, הצניות והטהרה שלה. לא בושתי ולא נכלמתי. אישה שלא שומרת על הקדושה שלה, זו אישה שיביישו אותה, היא תתבייש, והיא עוד תהיה בבושה גדולה מאוד בחיים. כי כל הגאווה של העם היהודי, הגאווה של להיות ישראלי קדוש, הגאווה של להיות יהודי טהור, זה איך אתה מתנהג, האם אתה מתנהג בצניעות או לא בצניעות. האם את מתלבשת בצניעות או לא בצניעות. האם את מדברת בצניעות או לא בצניעות. כי גבר מכבד אישה... כמו שאמרנו בשיעור האחרון, שמכבדת את עצמה. את הסבתות שלנו כולם כיבדו, מסיבה אחת, שהם כיבדו את עצמם. את האימהות שלנו כולם כיבדו, כי הם כיבדו את עצמם. אבל בדור של היום אתה רואה שבחורים לא מכבדים נשים. ברור שהם אשמים והם לא בסדר, ועוונם גדול מנשוא. אבל דע לך, ברוב הפעמים שגבר לא מכבד אישה, זה כלכתחילה או היא לא מכבדת את עצמה. כי אישה שעושה כבוד לעצמה, הכבוד העצמי שלה דואג לזה שיכבדו אותה, כי מי שלא יכבד אותה, היא לא תכבד אותו או תשים לב אליו בכלל. לכן, צריך לדעת, כדי לזכות בנחת הזאת, עלינו להרחיק מקהל ישראל, מכל בר ישראל, מכל אחד ואחד בישראל. נשים יקרות שיושבות כאן למעלה, אם את רוצה לזכות ליום של נחת, הן מעצמך הן מצאצאייך, הן מבנותייך שיבואו לעתיד לבוא. כי אני פגשתי אישה עכשיו שיש לה רק ילדה אחת. רק ילדה אחת. והילדה האחת הזאת פשוט גמרה לה, הרסה לה, שברה לה, רמסה לה, דרכה לה על החיים. ואני אומר, אם אותה ילדה, אם היינו מחנכים אותה, אם היינו מגדלים את אותה ילדה, או מחנכים אותה, או בוא נגיד שלאותה ילדה היה את הערכים היהודיים, תאמינו לי שהאימא הזאת, הילדה הזאת, לא היו נמצאים במצב שהם נמצאים היום בחיים. ועל מה אני מדבר? על חוסר צניעות, רבותיי. כל המילה הזאת, צניעות, זו מילה קשה, כבדה, גדולה, רחבה, ארוכה. זה לא סתם מילה צניעות. צניעות יש בה הכל מהכל בכל. כשאתה אומר על אישה צנועה, אז אתה בעצם מעיד עליה. את עצם מהותה והיותה בעולם הזה, וזה שלמות. רבותיי, צניעות זה שלמות. כשאתה אומר ומעיד על בחורה, איזה אישה צנועה, אתה מעיד על השלמות שלה. כי כשאתה אומר הפוך מצניעות, זה יכול להיות פריצות וזנות וחוצפה ו... ו... וחציפות ו... והכל מהכל רק לא צניעות. כי צניעות זה ערך עליון ביהדות. אומר הקדוש ברוך הוא, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. הקדוש ברוך הוא תמיד מתהלך במחנה שלנו, תמיד מסתכל עלינו, מתבונן עלינו, נמצא בתוכנו, נמצא בקרבנו. ומה הוא רוצה? הוא רוצה להציל אותנו. הוא רוצה לתת, כתוב, מחניך ולהצילך ולתת אויביך לפניך. שהאישה הולכת בצניעות, רבותיי, וזה אחד הפירושים המתוקים על ספר דברים, שאישה הולכת בצניעות. היא מסוגלת להלך ולהינצל מכל האויבים שעומדים בדרך. מי זה האויבים שעומדים בדרך? מי זה אותם אויבים? זה אותם אנשים שרוצים להפיל אותה, להשתמש בה, אה, לאכול מהבשר החי שלה. הרי סליחה על מה שאני אומר בכנות, היום הגברים זה לא יוסף הצדיק, כן? כל אחד. למי שיש ילדים... יודע כמה צריך להיזהר בבנות שלנו, מהבחורים האוכלי בשר, טורפי בשר, ולא אכפת להם מה הכשרות, אפילו בשר אדם הם אוכלים, וזה הרבה יותר טעים. אז כמה צריך להיזהר מזה שיש היום בחוץ גברים שטורפים, שלא אכפת להם מהלב של הבת שלך, ולא אכפת להם מהנשמה הטובה של הילדה שלך, ולא אכפת להם ממה היא תרגיש ומה היא תחשוב, ומה יגידו עליה מחר אם הוא יעזוב אותה? זה לא מעניין אותם. יש אחד שזה מעניין אותו, יש אחד שזה יקר לו, יש אחד שזה מקודש לו, וזה הקדוש ברוך הוא, שהוא לא רוצה שהבת שלך, ולא רוצה שאת, ולא רוצה שהבת שלך, תגיע למצב מחר שהיא מדוכאת, מתאבדת, נעלמת, נאבדת, עצובה, עזובה, במצב נפשי לא טוב, עם כדורים, עם כדורי דיכאון ואכזבה. איך מגיעים לכל זה, שהיא לא שרוטה, והיא לא עם שריטה עמוקה? איך מגיעים לזה? אם שומרים על המחנה שלנו קדוש. אם שומרים על עצמנו, על הגוף שלנו, על העיניים שלנו, על הטהרה שלנו, אם שומרים על עצמנו, אומר השם, אני יכול לשמור אותך ולהציל אותך מכל אויב. כי הצניעות של האדם היא זאת שמצילה אותו מכל סוגי בני אדם. תזכרו את זה. כשאדם צנוע הוא ניצול מעצמו ומאלה שעומדים מולו. כי כשאישה הולכת ברחוב צנוע, אז הקדוש ברוך הוא מציל אותה מהאויבים שיתחילו איתה. כי בדרך כלל מפלרטטים מתחילים מעזים עם אישה שהיא פחות צנועה, או לא צנועה, או לא מסתכלת בצניעות. אפילו שאת עם כיסוי ראש ואת מתבוננת על גבר אחר, אז הוא מרשה לעצמו להתבונן ולהסתכל ולדבר איתך. כי צניעות זה לא רק בלבוש, זה גם במראות של העיניים. אם יש לך כבוד, תורידי את העיניים. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. צניעות זה בהתנהגות, בדיבור, במחשבה, בלבוש, במעשה, בצורת התבטאות וצורת תזוזות הגוף. כי גבר מזהה את זה. וגבר שמזהה חולשה וחוסר צניעות, הוא טורף. גם אם תיפגעו ממני פה גברים, תקפצו לי. זו האמת. ואני בתור גבר, ואני בתור אבא, ואני בתור אח, ואני בתור דוד ל... ואני בתור אבא לבנות, אומר לכם, בתור גבר אני נזהר ביותר. למה? קודם כל יש לי בנות. יש לי אישה, יש לי ילדים, וככל שאתה יותר אוהב אותם, ואכפת לך מהם, והם יקרים לך, אז אתה אמור יותר לשמור עליהם, ולארגן עליהם, ולהציל אותם, כי הבחוץ היום... זה רוע, זה טרף, זה שיגעון, זה חולי, זה חולי אחד גדול. ומי שלא מאמין בזה, או לא מקבל את זה, או שהוא זקן מדי, או שהוא עיוור מדי, או שהוא שקרן מדי. כי מי שיש לו טיפת אמת, טיפה עיניים, טיפה רואה, טיפה מבין, טיפה שומע, הוא יודע מה הלך רוח שיש היום בחוץ. ומה שיש היום בחוץ, זה רק לא צניעות. ואיפה שלא צנוע הולכים. ואיפה שלא צנוע נוגים, ואיפה שלא צנוע מטיילים, ואיפה שלא צנוע שם נמצאים, כי שם קל, שם כיף, שם פתוח, שם יש הכל בחיים, אבל אין שם דבר אחד. אין שם הקדוש ברוך הוא. ואיפה איפה שאין הקדוש ברוך הוא, אין הצלה. ומי יציל אותך? מי ישמור עליך? לכן, לדעת, לתת אויביך לפניך, והיה מחנך הקדוש, ולא ייראה בך ערוות דבר ושב מאחוריך. כל בן אדם פה רוצה גב, כל בן אדם פה חושק שיהיה לי גב, שיהיה לי תמיכה, שיהיה לי ביטחון, שיהיה לי מישהו מאחוריי ששומר עליי. אומר הקדוש ברוך הוא, יש תנאי אחד ביניכם לביני, יש תנאי אחד ביניכם לביני, בין הילדים שלכם אליי, זה בתנאי שאתם שומרים עליי ואתם שומרים על עצמכם, קדושים וטהורים. אם כך תהיו ותנהגו, אני מאחוריכם, גבכם. מאחוריכם אשמור עליכם. רבי שמעון, רבי שמשון רפאל הירש מלמד אותנו כי הקדושה והשכינה שרויות רק במקום של צניעות. רבותיי, קודש הקודשים, רבי שמשון הירש, כותב שאם אתה רוצה לדעת איפה נמצאת הקדושה, איפה נמצאת השכינה, איפה נמצא האלוקות, זה רק במי שנוהגת במידת הצניעות. אישה שהיא לא צנועה, היא איבדה את הקדוש ברוך הוא. אישה שאיבדה את הצניעות, איבדה את הטהרה, את, את הקדושה, היא איבדה את עיקרה של היהדות שלה. כי עיקר היהדות זה צניעות. אמר החזון איש, תראה לי את מידת הצניעות שלך, ואומר לך את כמות היהדות שלה. תראה לי את מידת הצניעות שלה. אני אגיד לך כמה היא יהודייה, כי יהדות זה בושה. ומי שאין לו בושה, אז הוא איבד את היהדות שלו. קהל קדוש, אני נפגש עם בנות. אני שומע את הסיפורים שלהן. אני כואב איתן. אני בוכה איתן. אני, אני זועק את הצעקה איתן. ויעיד עליי הקדוש ברוך הוא, עשר שנים. הרבה יותר, אבל עשר שנים שאני עומד מול קהל ושומע אותן לפני ואחרי השיעורים שלי. כמויות מטורפות של כמעט אותם סיפורים. כמעט אותם אכזבות, אותם העונשים שהן מרגישות שהן מקבלות, אותם המכות, אותם ההיסטוריה שלא משתנה, הסטטיסטיקה 100% כמעט מאותה סיבה. כל הבנות האלה. המאוכזבות, השבורות, אלה שחיות בבושה, באכזבה, בחוסר סיפוק, בלי אהבה, עם רמה גדולה, עם להתהלך עם דמעות בעיניים יום-יום. אני מגדיר לכם מילים של בנות שאומרות לי הרב, אני חיה, מתה, אני מתה מהלכת. אם אני לוקח את 100% בנות שבכו לי על מצב, מצבם העכשווי, לאותו רגע שהם סיפרו לי, אני אומר לכם שמתוך 199% נפלו לאן שנפלו, הגיעו לאן שהגיעו, נמצאות איפה שהן נמצאות, בגלל בעיה אחת מכל המידות, זה חוסר בצניעות שלהן. וצניעות זה מבטים, זה דיבורים, זה בגדים. זה איך ללכת, זה על איזה נעל את עומדת, עם איזה בגד את לובשת, איך את אליו מדברת, איך את עונה לו, איך את מתנהגת כלפיו, איך את מסתכלת עליו. כל זה ביחד מפיל בסוף את הנשים, כי בחוץ עומדים חיות טרף, עד כדי כך שהגמרא אומרת עליהם אויבים, כי הוא לא האויב שלך, את האויב של עצמך. בזה שאת מרשה לעצמך לתת לו לעשות בך כל מה שעולה על רוחך, אבל הוא לא עולה על רוח השם. ואם הוא לא עולה על רוח השם וזה נגד השם, בסוף הרוח הזאת שאת חושבת שהיא יותר נכונה מרוח השם, היא זו שתעיף אותך לבוא אליי לבכות לי על מה שאת עוברת, כי על דבר אחד עברת, וזה על חוסר הצניעות שלך. הקדוש ברוך הוא, הזועם על העדר, על עדר הצניעות, מסתיר את פניו, והיום נמצאים ישראל בתקופה של סבל אינסופי, אשר פוקדת אותנו, עם שלם, עם ישראל, אם ברמה הלאומית, ואם ברמה הבינלאומית, האנטישמית, האנטישמיות בכלל, פיגועים, שנאת ישראל תהומית, אם פעם היינו רגילים לזה, בגלות שהיו מתנהגים אלינו בצורה שכזאת, היום כבר אפשר להבין ולגלות את זה לא מבחוץ, אלא מבית, כמו שכתוב, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. היום זה כבר לא מי שרוצה להחריב את בנות ישראל מבחוץ. הגרמנים רצו לחלל את בנות ישראל. הם סידרו להם תיאטרונות וקרקסים, כרק, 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 איך שזה נקרא, קרקס, וסידרו להם כל מיני אירועים מעורבים ובגדים קצרים. וכל מיני כאלה של אירוויזיונים. בואו תהיו כמונו הגויים. זה עשו הנאצים הארורים. הגויים באירופה ובכל מקום שבו היינו בגלות הארורה. אבל היום אנחנו בגלות אחרת, בגלות פה, בארץ ישראל. פה מתוכנו. שהיום לא רוצים לראות את בנותינו קדושות וטהורות, אלא מחוללות, מחללות וגמורות. ולצערי, זה מה שבעצם מדינת ישראל השיגה ב-75 שנות קיום. שעלינו לכאן צנועים וטהורים, צנועות וטהורות, עד שב-75 שנה הגענו למצב שאנחנו לא צנועות, לא טהורות, לא קדושות, אלא איבדנו עשתונות פשוט משוגעות, משוגעות לגמרי. אתה מסתכל על מה שהולך היום בחוץ, אתה אומר, איבדנו בושה וצלם אלוקים, איבדנו את הכבוד העצמי. ורק דרך אחת קיימת, להציל את ישראל מציפורני אויבינו שהם מבחוץ או מבפנים, וזה להיכנס לארון בגדים שלך, למלתחה של הבת שלך, למלתחה של אשתך, למלתחה של כל בת ישראל שיושבת כאן למעלה, ולבדוק את המלתחה שלה לאור ההנחיות התורה, האדמו"ר מגור, כן, בעל השפת אמת, הוא כותב וקובע נחרצות. הגלות האחרון שיהיה לעם ישראל הוא גלות תיקון הלבוש והצניעות. כל התיקון של מה שאנחנו פה עוברים, כל הגלות האחרונה במדינת ישראל המוצצת דם ליהודים, לא חרדים מוצצי דם. לא. חרדים הם לא מוצצי דם. הם אלה שמנקים את דמם של האנשים פה. הם אלה שיש פיגועים ראשונים לקות דם. הם אלה שיש פה חוסר בחסד, הם הראשונים לתת להם חסדים. לתת מהדמים שלהם. אם יש פה חס ושלום תאונת דרכים, הם הראשונים לתרום דם. אם יש פה נזקק, הם הראשונים לתרום איברים. הם לא מוצצי דמים, הם נותני דמים. למוצצי הדמים האמיתיים, הנאורים, הדיקטטורים, שאם אתה לא הולך ברוחם ומקשיב להם, אז הם שופכים אותך וגומרים אותך, ושולטים עליך. עובדה, בבחירות האחרונות, כל השמאל חשב, ואצלי אין ימין ושמאל, אני לא סובל את הפוליטיקה השקרית הזאת, זה הכל אחיזת עיניים. אבל בפעם האחרונה שהיו בחירות, כולם בטוחים שהחרדים נלחו עם השמאל. זה היו הבחירות היחידות בעשרות שנים האחרונות, שפעם ראשונה לא דיברו על חרדים. אני בדרך כלל, גם ברמלה, שהיו מדברים נגד חרדים כדי להביא קולות, אז הייתי תוקף בלי... לא, לא בחלתי בשום אמצעי. בבחירות האחרונות לא היה דיבור נגד חרדים. לא היה מילה על חרדים. אז החלטתי שעל הבחירות האלה אני לא מדבר. אמרתי, וואלה, אף אחד לא תוקף את החרדים. למה? כי השמאל היה בטוח. שהחרדים בכיס שלו. הם אפילו היו ביום ההולדת של משה גפני, חבר כנסת מיהדות התורה. היו שם יאיר לפיד ביום ההולדת שלו, ובני גנץ, וחיבקו ונשקו. אז אני אמרתי, לא מדברים על חרדים. מה אכפת לי ימין שמאל, גם ככה הכל חרטא. ראינו שמימין בולדוזר כמו שרון מכר יהודים והוציא אותם מבתיהם. ראינו דווקא מצד שמאל, ראינו דווקא את אלה שתוקפים יותר חזק, אין ימין ושמאל. אמרתי, רונן, לא מדברים על חרדים. סתום, אל תדבר, לא שלך, תמשיך. היום אני מבין גם למה לא דיברו על חרדים. כי הם היו בטוחים שהחרדים בכיס שלהם לבחירות הקרובות. כשהם הבינו שהחרדים בסוף הלכו עם הימניים, אז הם עשו הפגנות ופתחו את הפה. והם לא פתחו את הפה על 53 מיליארד לערבים. הם פתחו את הפה על כמה מיליונים לחרדים. כי ברור שלהט"בים עדיפים, ומוסלמים עדיפים, וארגונים של חוזרים בשאלה מבורכים, וארגונים של מכים חיילים בגבולות צדיקים, וכל מי שהוא לא חרדי הוא טוב, אבל אם זה חרדים קצת, מוצצי דמים. אני רוצה להגיד לכם שיש מוצצי דמים יחידים בעולם, זה הם הנאורים. הם mm הם, -hmm, שרוצים לראות אותנו דרוסים על הכבישים. תאמינו לי. בושה וחרפה למה שקורה כאן. כשבת ישראל הולכת בצניעות, בטהרה, בקדושה, היא אומרת למוצצי דמים האלה, אנחנו לא כמוכם. אתם לא תשקרו ותעבדו עלינו, ותרחיקו אותנו ממי שאמר והיה עולם. כי כל סנטים שאישה מורידה מהצניעות שלה, היא מרחיקה עצמה מהקדוש ברוך הוא. כי אם הקדוש ברוך הוא לא מסתכל עלייך, סימן שמישהו אחר מסתכל עלייך. וככל שיותר גברים יתבוננו בך, יש אחד שיפסיק להתבונן בך. ואתם יודעים מתי מפסיקים להתבונן בך? שאת מכוסה כולך. אז השם מסתכל עלייך. אבל שאת מפסיקה להיות צנועה, ואת מקצרת בצניעות שלך, והגברים מסתכלים עלייך, יש אחד שמפסיק להסתכל עלייך. אז מה אתם מעדיפים? אני שואל אתכם בתור הורים לבנות, בתור אחים לאחיות, בתור אימהות לבנות, בתור בנות בעצמכם שכאן יושבות. מי את מעדיפה שיסתכל עלייך? מי שיפגוש אותך אחרי 120 שנה שעוברים כמו יומיים? מי את מעדיפה שיסתכל עלייך? אלה שהם זמניים פה לזלזל בך ולצחוק עלייך? מי את מעדיפה שיסתכל ויהיה גאה בך? המוצצי דם מהטלוויזיה הארורה, עם השנאה הבלתי פוסקת, המטונפת? מי את רוצה שיחמיא לך? אותם גברים סמרטוטים באינסטגרם ובטיקטוק שיעשו לך לייקים כי את יותר פרוצה וערומה ומתנהגת בצורה זנותית וגועלית? זה מה שאת רוצה? זה את מעדיפה שיסתכלו עלייך? מזה את גאה שיש לך יותר לייקים ושיתופים? שיש לך יותר מוקבים ומעריצים? זה הגאווה שלך? זה מי שעצמך שמסתכל עלייך? את אותה מסכנה שהתחלנו בו את השיעור, שאין מי שישמור עלייך, כי הרבה מסתכלים עלייך. ככל שאני אדאג שיותר, לא יסתכלו עליי. אז פחות עין היא עליי, וכמה שפחות עיניים של בני אדם, כך יותר עינו של הקדוש ברוך הוא של בורא עולם. איה yes, שרה אשתך! אמרו המלאכים לאברהם, איפה שרה? לא רואים אותה. היא לא מעלה סטטוסים, לא מצאנו אותה בפייסבוק. אין שרית! גם שרה באנגלית לא מצאנו. מה, אין לה טיק טוק? אין לה כלום, רבי בנימין, כזו מיושנת שרה, שריטוש, שרי. היום להיות שרה זה בושה, אבל להיות שרית זה גאווה. ואם יש לה חברה, זו גאווה גדולה. כי עוד מעט להיות גבר שיש לו אישה, זה חולניות. להיות בחור שיש לו בת זוג ולא בן זוגו, זה שיגעונו, זה שיגעון. מקווה שאתם לא מהמשוגעים האלה. לכן אומרת התורה, כל גבר נורמלי שעדיין הוא נורמלי ולא איבד את הנורמטיבי שבו ומוחו בראשו וליבו בקרבו שיפתח עיניו ויפתח את נשמתו לבורא ואת ליבו ויפקח עיניים ויראה בסיטואציה הקשה שפה במדינת ישראל 23, עריות וזנות ועירום וגועל אחד גדול ואז שואלים, למה אנחנו ככה סובלים? למה בנותינו מכורות לאלכוהול, סמים וכדורים עם פסיכולוגים, פסיכיאטרים, פסיכופטים? למה? כי איבדנו מידה חשובה אחת יותר מכל המידות שיש בעולם. וזאת הצניעות שלנו מול בורא עולם, צניעות מול בני אדם. להיות אדם צנוע, להיות אדם ענו, להיות אדם מוחבה, מוסתר. כי איבדנו ערך, איבדנו ערך אלוקי. כי מי שיודע, ויש פה אנשים שיודעים, שלמוצר שיש לו ערך, מוצר בעל ערך, לא מראים. בטח לא לכולם בחלון הראווה, לכל עובר ושווא, שישים בו מבטים. מוצר שיש לו ערך, מחביאים. מוצר בעל ערך וחשיבות גדולה, כמו יהלום יקר, לא מראים לא אותו לכל אחד שעובר, אלא מסתירים אותו. הוא מיוחד, הוא שלי. אז אם הבת שלך לא מיוחדת, אתה בבעיה גדולה. אם הבת שלך לא בעיניך קדושה וטהורה, אז ברור שבסוף תבכה עליה בגלל שהיא נפלה ומעדה. כי הבחוץ קובע משוואה אחת ברורה. מי שלא שומרת על עצמה, מרגישה שאף אחד לא שומר עליה. כי כשאדם שומר על עצמו, הוא שומר על התורה שציוותה אותו. ואם אתה שומע לציווי האלוקי שציווה אותך, אז ודאי שמי שציווה אותך לשמור ושמרת, הוא ישמור עליך. קהל קדוש, השפת אמת אומר, רק כאשר נלבש לבוש הולם נוכל לזכות בגאולה, וזאת תהיה מחילה לכל עוונותינו, עד כדי שהולכת אישה בצניעות גמורה, בלי בושה, אלא בבושת פנים ממי שמעלה או מאחוריה, יכולה אפילו לתקן את חטא הצניעות של אמה, סבתה ולדורות דורותיה. שהצניעות זה תיקון גדול בתקופת הגאולה. רבי ענני בן ששון מזכיר לנו וכותב על הגמרא בערכים ט"ז, מה קורבנות מחפרים, אף בגדי כהונה מחפרים. רבותיי, פעם היה לנו בית מקדש, ולהבדיל למה שאומרים מוצצי הדמים בצמתים, אותם מוצצי דם אמיתיים, ערפדים, שבנו פה מדינה למצוץ את דמם של היהודים השומרים, עד כדי שמטרתם שלא נשמור שום תורה ויהדות בחיים. אנחנו פה למצוץ להם את הדם שלהם, למצוץ להם את הדם באמת, שהם לא ינצחו אותנו. יהדות אי אפשר לנצח אותה. תשאלו את ה... המק... תשאלו... תשאלו לאורך דורות את כולם. תשאלו את המן, תשאלו את כל אחד ואחד שכפר ביהדות והסית כנגדה, מבחוץ או מבפנים. תשאלו כל אחד לאורך השנים, כולל הרומאים והיוונים. גם אם הם טבחו בנו וגמרו אותנו, האם הם ניצחו אותנו? הם בעצמם יודעים שלא. כי לנצח את היהדות אי אפשר. כי הקדוש ברוך הוא שב שו שקד שומר. הקדוש ברוך הוא שומר על היהדות שלו. במיוחד על מי ששומר על מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. אל תפחדו ממה שהולך היום בחוץ. אל תחששו מהם, האפסים, היהירים. אלה שרוצים להפוך אותנו לליברלים, אמנים, ליברלים אמנים ממש, אל תתרגשו מהם, אל תחששו מהם, אל תפחדו מהם, אל תיראו מהם. אני מבקש מכם, תהיו גאים בעצם מאותכם יהודים. אל תלכו עם מגן דוד ושרשרת עבה מזהב. לא. אתם עם כיפה גדולה על הראש וציציות בחוץ. ממותגים נראים, יהודים חרדים גאים. אל תתביישו בשמלה הארוכה ובחולצה הארוכה ובצבע הלא זוהר ובכיסוי הצנוע ולא הבן איש חי על הראש. תהיו גאים במידת הצניעות שיש לכם. תהיו גאים בעצם היהדות שלכם. כי היום פה במדינה אוהבים, מכבדים, רוצים הכל, רק לא יהודים ויהדות. ויהדות אמיתית זו צניעות. כי צניעות זה מילה שווה ליהדות. כשהיה בית מקדש והיינו חוטאים, היינו מביאים קורבן. וזה היה מתכפר לנו, העוון שלנו על ידי קורבנות. היום אין בית מקדש אחיות יקרות שלי שם למעלה. אומרת הגמרא על ערכים ט"ז שאין בית מקדש, איך אני מכפר על העוונות שלי? איך את מכפרת על העוונות הרבות שלך? בזה שאת מתלבשת בבגדי כהונה, בזה שאת מתלבשת סגורה, לא צמוד, ארוך, לא מגרה, לא מפתה, לא מבליט, אלא מסתיר, כמו מלך, כמו כהן גדול. וכשאתה היום מתלבש בצניעות, ואתה מתאדר, ואת מתאדרת בלבושך. את מכפרת על כל העוונות שלך, על כל הטעויות שלך, על כל אי פעם משהו שעשית שצייר את הקדוש ברוך הוא. היום לבוש זה כפרה גדולה. לכן שבאות תאמרו לי, אבל אני מזיעה בזה. אמרתי, עדיף להזיע כמוני עם... ארבע שכבות, גופייה, טלית, חולצה, ז'קט. עדיף להזיע פה, מאשר להזיע מבית חולים לבית חולים לבית חולים לבית חולים, ולעתיד לבוא עוד להזיע, והרבה על מה שפה גרמנו לאחרים להזיע מאיך שאנחנו נראה. תיראו צנוע, תגרמו לעצמכם ולאחרים להזיע פחות. תאמינו לי, זה כפרה גדולה לעתיד לבוא. זה כפרה גדולה לכל ישראל. לכן בהקשר זה נגלה כאישה נושא תפקיד נוסף, הדומה לתפקידו של הכהן בבית המקדש, ובכלל לתפקידו של כל כהן. כשם שהכהן מדליק את מנורת בית המקדש, כך אותה אישה צנועה מדליקה נרות שבת ויום טוב בביתה. רבותיי, יש רמז למה אישה היא באמת... באמת קודש הקודשים בדרגה של כהן. הקדוש ברוך הוא נתן לכהנים להדליק את נרות בית המקדש, נכון? והיום מי מדליקים נרות בבית? מי מדליקות נרות? אנחנו או אין? <אח> למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא אישה שמדליקה נרות שבת, הקדוש ברוך הוא נותן את הכבוד של כהן בבית המקדש, אבל כהן אמור להתלבש, ולא ללכת ולהתבייש בזה שהוא לא מתלבש. לכן אם את רוצה להיות כהן גדול, את כבר מדליקה נרות. אז אל תדליקי אחרים, אלא תכבי אותם בבגדים הצנועים שלך. ובזה הנרות שלך עוד יעידו עלייך, והתפילות שלך עוד יישמעו ויתקבלו תמיד בעזרת השם. הכהן אופה את לחם הפנים, ואישה, מי אופה היום את הלחם בשבת? האיש או האישה? מי עושה? ראיתם פעם רב שעושה הפרשת התחלה? רק זה חסר. רק חסר שמחר תשמעו, הרב מקף, אית עושה הפרשת חלה. כולכן מוזמנות. רק זה חסר. מי עושה הפרשת התחלה? האישה. מי היה עושה, מי היה עופה את לחם הפנים? הכוהנים. לכן גם מפה לומדים שלאישה יש מעמד. של כהן בבית המקדש. ומה כהן בבית המקדש? ששני למלך. הרי בעלייה לתורה, מי עולה ראשון? כהנים. הקדוש ברוך הוא אומר, אחריי מי באים? הכהנים, הלוויים, ישראל. פה בינינו כהן זה מספר אחד. אצל הקדוש ברוך הוא גם אישה עם מספר אחד, בתנאי. לא אם היא הולכת לערב הפרשה התחלה לא אם היא מברכת על ההפרשה. לא, לא. אלא אם היא מתלבשת ופורשת מאיך שבחוץ מתלבשים היום הערומות והלא צנועות, המבוישות שבסוף כולן כמעט תמיד בוכות. ולסיום השיעור הזה, בגלל שאני חייב, אני אסיים בזה. שהרי כהן הוא תורם על ידי לבושו לכפרת עוונותיהם של בני ישראל ואף האישה היא תורמת לכפרת עוונותיהם של כל בני ישראל בזה שיש פה אישה שמקבלת על עצמה צניעות או הולכת בצניעות חייל עכשיו נפצע קל ב ב ב ב ב בשכם וג'נין ולא פצוע קשה תזכרו את זה ומי שלא יודע את זה הוא שכח את העיקר של התורה הזו כי הקדושה והצניעות עם מעלתם העיקרית, העיקרית שבעיקרים, שבעם ישראל. לכן, כפי שלכהן אסור ללבוש בגדים קצרים, כך אסור לאישה ללבוש בגדים קצרים. ונשים יקרות, איננו, אינכם יכולות להתכחש לאמת, שמה שבידיכם לעשות כדי לגאול את עם ישראל, לגאול אותנו מכל האסונות הבאים עלינו לרעה, והרבה באים לרעה, ואסונות לא מתמעטים, קהל קדוש. הם לא מתמעטים לצערי, הם מתגברים ונים רבים וקשים אחד מהשני יותר. ואם יש פה בת ישראל, אבא שאכפת לו מבת ישראל שיש לו בת, אנא מכם, בקשה האחרונה לשיעור הזה. תלבישו את בנותיכם, את נשותכם, אתן למעלה את עצמכם. כי מי שמתלבשת, מי שמצטנעת, היא מגנה על ישראל מהאסונות שבאים. וביחד תניפו. דגל מקודש אחד בישראל, והוא דגל יחיד, דגל הצניעות. ואז תקיימו ונקיים כולם ביחד את עברי חז"ל הקדושים. בזכות נשים צדקניות נגאלנו, ועתידין בני ישראל להיגאל, ומכאן נזדרז להתעטר בבגדי מלכות, כי הלבוש את האישיות משקף, מידות רעות וטובות הוא חושף. קהל קדוש רמלה! וואו, זה היה מרתון של ארבעים וקצת דקות. חזק, חזק, תודה רבה. אני מודה לכם. ברשות הרב, ברשות בעלי המקום, בעלי האכסניה, בעלי התפילה, תתחילו את תפילת הערבית בממש עוד דקה, שתפילותכם יישמעו אחרי השיעור הזה, ותפילותיהם של כל עם ישראל יישמעו. והשיעור הזה כולו יוקדש לעילוי נשמתה של רונית יונה. בת זוהרה. בת האימא שלה צדקת שפה הזמינה את השיעור. כמו כן, השיעור ביקשו ממני להקדיש אותו לרפואה של אהרון בן ליזה, רבקה בת ליזה, דליה בת ליזה, משה בן גרציה, ואביגאל בת הדר, ולנשמת רונית בת זוהרה, זוהרה בת רמו, שלום בן מזל טוב, ויעקב בן חתון, אשר בן מזל, ולרפואה להבדיל של מרים בת רבקה, קהל קדוש. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לרמלה, או לכל מקום שהוא צופה בבית, לכל נושא שהוא יבקש, או כמו שהיום אני הכנתי, והמזמינה אמרה לי שזה בול מה שהיא רצתה. אז מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל נושא שאתבקש, או אני אבחר, לכל מטרה, לעילוי, לרפואת וכדומה, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, להשכרות, לשיבה, לשנה, סתם לזכות את הרבים, זה הכי לא סתם שיש בעולם. מי שרוצה המספר להזמנה 0 5 2. 977-10-33 אני אחזור, 052-977-1033 קהל קדוש, תודה רבה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם, רמלה, ברוכים תהיו, תודה למקום הזה שמקודש וקיבל אותי פה באהבה. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשה, אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכו ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.